ככה, אתם תלכו ל... לא, לא, אתם תלכו לשם, תלכו לשם, ליצן, לקיר, לקיר, אתם עם הראש, בואו אליי. ביסה, ביסה, תפתוח פה. תנו להם לעבור, תנו להם, תעברו לכאן, תעברו לכאן. תעברו לכאן, לשים מעל הספסלים לעלייה, לא. תעשו עם הראש. זהירות, זהירות. זהו, תניחו. תניחו על הספסלים. זהו. צנוע, אשתי לה בשקט, לא מרגיש, אבל הכיר במקיש בבייסות, בוצן, בוצן לדוסי, אף שלה היה מכיר ושוליים, דוסי בקדושה, עולו וניסה לה, אחר כך עבר לשיבת לבודקין, ניסה למועיד מורית, ביסות בקוידש, כתאירה בשמיים, בידס טלס, תמיד בארץ החיים זוכר שתיקר אור למחתום נחת למעלה סנויים חוכמה מינוס טבעס מיכולס ניזר ניזר תכנס הזה אירוס עולה וניסה תמיד הגדולה תמת חוכם גודל ממש ממש שרוויזדים של להריך בדרכי ממורד האסרה גם שליטה שהגיסור חלוסה ודאי יפתעס בקרוין רק את יוצאת פוליסטרציה אפשר גם השתתף הזכרתי מיצס מהמיצס מהמיצס ואוכל שימנית שוישך חרצי שלו מבטחה בשבילו כל המשפוחה היקורו נפלור ממחס נמבונו מוס מנסאל בבית חס נסיר בארגון הגודל במדור מתחיל לצלת לרוחו אם שיחים של מוליסו בקוידש למעלה למעלה בקוידש בקוידש תתבסדי שהכל שבי השכונו תל ישראל מצד התאירה איכלה תאירה של יפום חס ושולם חס ושולם חס ושולם של מי סיסר שיחליר כשמעת נשמחי להם בקרוי ודאי יבואי להספידו כבואי כנוחם ואתם גורו כזה יחצה לתרוך אותך אל המבור של דבר בסדר נצח של דין הקולפונים דין הרומים קראנו השבת ומשה עלה אל האלוקים משה עלה בשביל להביא תורה אבל מצאנו בגמרא דמיון שהגמרא אומרת כנתינתה כך נתינתה. כשהגמרא דנה כמה צריכים להיות, כמה מותר להם לבטל תורה בשביל ללוות את המת, אומרת הגמרא כנתינתה, כך נתינתה. יש פה ביטוי שצדיק שמסתלק, תמיד חכם שמסתלק מן העולם, זה נתינתה של תורה. אם במעמד הר סיני זו נתינתה של תורה בשווים שישים ריבו, אז גם נתינתה, משמע שצדיק אחד, תמיד חכם אחד שמסתלק, אני צריך להבין מה הפשט נתינתה. זה נתלה אולי באותו חכם, או שהחכם הזה ניתן, אבל הלשון הזה כנתינתה, כך נתינתה. אבל אם נבין טוב את הוויכוח של המלאכים כשעלה משה למרום ורצו לשרוף אותו באבק פיהם עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא אחוז בכיסא כבודי ועד אליי והתשובה שעליהם לוודאי דברים ידועים להם מה החידוש? וגם יש ששאלו וכי הם לא יכולים להמשיך לעסוק בתורה הנתינה של התורה לארץ נתינתה זה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לבני אדם בארץ, בעולם הזה, שהם יקבעו את הפירוש של התורה, הם יקבעו את ההלכות של התורה.